הבאים למסע הבחירות לרב פורים התשע"ז. יש איתנו היום 4 מתמודדים לרבנות. הראשון, הוא נבחר לאחרונה לשליט העולם, נשוי לנסיכת הנילוס האגדית, והנכד שלו לומד בנעלה. קבלו את אוהד דונלד טראמפ. השני, השליט הבלתי מעורר של צפון קוריאה, אב הדרקונים אל השמש והירח. קבלו אותו את קים ג'ונג און. השלישי, הוא רוסי שבא מהסיביר הקפוא, שותה וודקה לארוחת בוקר, והמאמין האישי של זין הבנות. קבלו את מיסטר פוטין. הרביעי הוא ראש תיכון שעלבים, השליט העליון של הניקיון, ומנסה לפחות, או איך שתקראו לזה. קבלו אותו את הרב גרשון. הרב גרשון? הרב גרשון? הרב גרשון? הלו? קבלו אותו את הרב גרשון. טוב, חלאס, נתחיל בשאלות. לפני כ3 חודשים הוחלטה החלטה גורלית לנעול את הפנימיות בשעת הלימודים, דבר שיצר עימות בין תלמידי הישיבה לצוות ההנהלה. שאלה ראשונה, מה דעתכם על נעילת הפנימיות? נתחיל בבוטי. תגיד את זה, השתגעת? אתה יודע מה זה פנימייה? מה זה רכת פנימייה? אנחנו בסיביר, במינוס 20 מעלות, יש לי מדובי קוטב עם דני אורטובסקי. אתה יודע מה זה פנימייה? זה בית מאות 5 כוכבים סוויט, תמיד צריך את זה. הרב גרשון, מה דעתך בנידון? סמול, שני פה תשובה, נסתכל רגע. עקב הבעיות הנפשיות שהתגלו בפנימייתנו, החליט המפקח שזה הפתרון היחיד לבעיית הפנימיות. זה סתם תירוץ שאנחנו מביאים לתלמידים. הבנת? נעבור לשאלה הבאה. לפני כשבועיים נפצע שישיסט בעקבות הסכסוך המתמשך בין השמינית לשישית לגבי הזולה. מהו הפתרון לסכסוך זה לדעתך? טראמפ. We need to build a wall and make Na'aleh peaceful. מה עם הזכויות של השישיסטים? שנעזו לשני עמים? The losers, the shishistim, the losers. מה קים ג'ונג און אומר? הפתרון היחידי, תסגור אתכם מלחמה, הפתרון היחידי זה לשלוח את השישית לחינוך מחדש של צנוגה. או שפשוט נעשה להם יורשים או 2. שאלה אחרונה, למה אתה חושב שאתה מתאים להיות הרב פורים? הרב גרשון. מה זאת אומרת? אם אני הרב פורים, כל יום אני אעשה תלמוד בבית מדרש. מי זבל? מי זבל? מי זבל? מי זבל? מה זה הדבר הזה? מה אתם מגישים כאן מים? מאמא רוסיה אומרת תמיד ברוסיה. אנחנו מגישים וודקה ערב, וודקה בוקר, וודקה צהריים, אוכלים, שותים, אין דבר כזה. אני רבנית פורים, ישבו כאן ויאכלו כאן רק וודקה. רגע, אבל מה עם וויסקי בערק? Что такое